סיכום הנקודות. סיכום הנקודות של שיעור 16 בחלק י' ד', עמודים 1000 תף קוף קוף ג' תף קוף קוף ד'. נקודה ראשונה. לפני כן שואלים שאלה, האם המסקנה היא שצמצום ב' הוא רק קיום וצמצום א' הוא שכלול? לא. המסקנה היא שצמצום ב' יש בו קיום ושכלול. רק אני לא יכול להתחיל או להניע את השכלול, אלא אם כן יהיה אור הפסג, אור של צמצום א'. אז בואו נראה בנקודות. נקודה ראשונה. בעולם הצילות ישנם בית מיני שפע. אור של קיום, שבא מקביעות בעולם הצילות, מזיווג תדיר דלא פסיק, שלא תלוי בתחתונים. אולי אחרי שכתבת בית מיני שפע, צריך לכתוב, הראשון, אתה רואה איפה? בשורה הראשונה, כן. ועכשיו השני, אור של שכלול, שבו ישנם שני שלבים, אור הפסג להשלמת כלים, לאחר מכן אור המתלבש בכלים. נקודה הבאה. כדי לקבל את אור השכלול, צריך להפעיל זיווג על מלכות של צמצום א'. אולם, זה אסור. בעולם הצילות מערך אנפין ומטה. אם כך, איך יהיה שכלול בעולמות? נקודה הבאה. על ידי ביקוש של נשמות הצדיקים שגורמים לעליית מן עד ראש דעתיק, מתאפשר לאריך אנפין לעלות לעתיק ולהתקלל איתו בזיווג של צמצום א', שהוא הנקרא ראש דלא את ידע, היות והתחתונים לא יודעים, דהיינו לא מזדווגים על צמצום א'. נקודה הבאה. ראש דאבבים, אשר עולה גם כן לראש דאריך, יכול לקבל מאריך שכבר אחד עם עתיק וקיבל אור זה. תודה רבה. אור זה ניתן כאור של ברכת הזרע לצורך היכולת להולדה גם לזעיר אנפין. אולם יש להבדיל בין קבלת האור בכלים לבין יצירת ההשתוקקות. נקודה הבאה. אור זה שמגיע מהעתיק של צמצום א', מאיר כמקיף. ולא כפנימי, ובכך מעורר את האחפ לעלות חזרה למדרגה, כדי שאפשר יהיה לעשות עליהם זיווג די קדושה. נקודה הבאה,
דומה אור זה לאור אינסוף שאינו נדבק בעיגול, אולם מאיר כאור מקיף המייצר השתוקקות. כפי שבעיגול אסור לקבל אור זה כאור פנימי, כן, כאן באצילות אסור לקבל את אור אבסג להשלמת כלים כאור פנימי, אלא רק כהשלמת כלים ליצירת ההשתוקקות. עד כאן היום, תודה רבה.